Oh, you got another haircut. It's his hair. אני הולך באופן די קבוע, הרופא אמר זה יעשה אותך רגוע, זה טוב ללב גם לכבד, זה טוב מאוד לרענן, נותן למערכת לעבוד. אנשים חולפים גם הם הולכים, שם שומע רסיסי מילים לא מדבר, מה כבר יש כאן להגיד, הולך ישר משתדל לשמור על קצב להתמיד. אני הולך, אור עולה בחלונות, ערב יורד מריח חביתות, פה ושם רואה צלליות בחדרים, רסיסי חיים של אנשים אחרים. עכשיו שקט, חלפה לי מתסכלת, כאן לא רחוק נפל אחד, ותמיד אני מרגיש כאן את המתח באוויר, בא עם הרוח ממלא את כל העיר. עכשיו הכל זורם, אדם פועם, אני מזיע, הרופא אמר טוב ללכת כל יום קצת עד שתגיע. אני הולך דרך ערים מאושנות, דם על האספלט, צעקות שבר וקינות, טיול קצר בין הארבעים, אני הולך כך לפחות שנות אלפיים. אלו הם הרחובות בהם הלכתי לבית ספר, כשהייתי מדמיין את הכביש, נהר זורם, הולך במדבר עד שעבור את הירדן, אבא ואמא מחכים לילד הזקן. אני הולך בעיר מוכרת וזרה, לא שייך למגזר, לא נכנס למגירה, הלב שלי פתוח, פה ושם גם מהבהב, הולך ומתרחק, הולך ומתקרב. עוד סיבוב סביב אותה כיכר, קרוב לבית הכי רחוק שאפשר, כשאחזור האישה שלי לא תכיר את מי שבא, היא תגיד לי מצטערת, זאת לא הכתובת הנכונה. עכשיו הכל זורם, אדם בוהה, אני מזיע, טוב ללכת כל יום קצת עד שתגיע.
alors tu viens mon petit pour le concert. Si tu viens mon petit, y'a pas oublié moi, hein. D'accord, moi je m'appelle Mamadou. Moi je t'aime ta musique bien, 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 bien. D'accord, ciao, bonne journée, ciao, bisous. המסדר יחטיף את משקו. מחטף, שק. להנפת דגל הלאום, הקהל מתבקש לעמוד. המסדר ידגל את משקו. דגל, שק. המסדר יחטיף את משקו. מחטף, שק.
המסדר יציג את נשקו. הצ'ק, צ'ק. המסדר יעבור לנוח, עבור לנוח. אני צולע, לרחף וצורח וקולע קולות. אני צולע, מתחתי צומח מעלה לרוב השאלות. תלוי בין שמיים בארץ. רואה מהם בדיון לאן אני הולך, ופתאום האדמה מתקרבת. עמידתכם כאן בטקס מרגש זה מסמלת את פרי עמלכם רב השנים בחינוך הבנים לאהבת המולדת ולתרומה הגדולה של כל אחד מהם לחיזוק כוחו של צבא ההגנה לישראל. זכרו כאן עמידתכם לצידם של הבנים בהמשך הדרך, חשובה מהן כמוה להצלחתם. לוחמים יקרים, חיבשו בגאווה את הכונתה האדומה שמסמלת יותר מכל את הצטרפותכם למשפחת לוחמי הצנחנים. זכיתם בה במאמץ ובקושי רב, ואתם בהחלט ראויים לה. מחלת הצנחנים, אני שמח לקבוע שמחזור אוגוסט 2012 סיים את הכשרתו בסטנדרט המתבקש ואף למעלה מזה. בהצלחה. המסדר יעבור לנו, המסדר אדום. לעבר מפקד חטיבת הצנחנים, אלוף משנה אמיר ברם, המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. Zion, Sophia, Od Lavradikvatenu, Atikvada, Shvotampai, Liotam Chofshi, Thank you.
מאוד נוח. מחזור אוגוסט 2012, חטיבת הצנחנים, תם הטקס. Beer in Masagan, Wadada, Wadada, Imperial Majesty, King of Israel, King of Kings, Holy Zion, God bless, one love, one heart. Ayala, ayala, sirawale, sirawale. Ayala, ayala, sirawale, sirawale.